הולכות ונשלמות ההכנות למפגש ההיסטורי ביום שלישי בין הנשיא טראמפ לרודן הצפון קוריאני קים ג'ונגון. קים כבר נחת בסינגפור והיום גם הגיע הנשיא טראמפ. כתבתנו טל איינריך עם הפרטים. ערב טוב דן, הנשיא ארצות הברית דונלד טראמפ סיכם סוף שבוע מתוח במיוחד אחר דיונים בפסגת ה-G7 בקוויבק שבקנדה. הוא גם בסופו של דבר סירב לחתום על ההצהרה המשותפת שיצאה מכל המדינות שמשתתפות בוועידה הזו, ותקף במיוחד את ראש ממשלת קנדה ג'סטין טרודו על הרטוריקה שלו שם. אבל כאמור, האתגר הזה כבר נמצא מאחוריו, וטראמפ עם הפנים קדימה אל עבר המפגש שלו בסינגפור, הפסגה ההיסטורית עם מנהיג צפון קוריאה קים ג'ונג און, מפגש שרק לפני שבועיים בכלל לא היה נראה שהוא יצא לפועל, והנה עכשיו הוא כן מתקיים בתאריך שגם יועד לו, ה-12 ביוני. טראמפ נשמע אופטימי משהו לפני שהוא יצא לפסגה הזאת, הוא אמר שמדובר בהזדמנות עבור קים ג'ונג און, אבל הזדמנות חד פעמית. פרטים נוספים בכתבה הבאה. רגע האמת הגיע. לאחר חודשים של ציפייה, אכזבה ובעיקר סימני שאלה, נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ ומנהיג צפון קוריאה קים ג'ונג און נחתו היום בסינגפור למפגש פסגה היסטורי. Wants to do something great for his people and he has that opportunity and he won't have that opportunity again. It's never going to be there again. את טראמפ מלווים בסינגפור ראש הסגל בבית הלבן הגנרל ג'ון קלי, מזכיר המדינה מייק פומפאו והיועץ לביטחון לאומי ג'ון בולטון, שלאחרונה הכעיס את צפון קוריאה כשאמר שהיא צריכה להתפרק מנשק גרעיני כפי שעשתה לוב, אמירה שכמעט הובילה לביטול הפגישה. שני המנהיגים ייפגשו באתר הנופש היוקרתי קפלה שבאי סנטוסה. תחת הבטחה יוצאת דופן, אלפי אנשי ביטחון מסינגפור, מארצות הברית ומצפון קוריאה משתתפים במבצע ההבטחה הגדול, הכולל הגבלת טיסות במרחב האווירי של סינגפור. הכל מוכן לקראת פסגת טראמפ קים, כעת ניתן להמתין לתוצאות. ארצות הברית, סין, דרום קוריאה ויפן מעוניינות בהתחייבות של צפון קוריאה לפירוק מנשק גרעיני. קים ג'ונג און מעוניין בביטחונות מצידה של ארצות הברית לשמר את שלטונו. I think that very quickly I'll know whether or not something good is going to happen. I also think I'll know whether or not it will happen fast. בימים האחרונים המילה תהליך חוזרת על עצמה שוב ושוב. אם יש דבר שכל הצדדים מבינים, זה שהמפגש בין טראמפ וקים הוא אמנם רגע סי, אך במקרה הטוב הוא רק ההתחלה. טל היינריך, ניו יורק. שמעון, נראה שזו שעת מבחן עבור דונלד טראמפ שרוצה להוכיח לעולם את הכישרון הדיפלומטי שלו. תראי, דנה, בינתיים הוא מוכיח את זה יפה מאוד. עצם הפגישה זה כבר הישג עצום לטראמפ, בניגוד לכל הדיבורים של אובמה. אנחנו רואים את המנהיג של צפון קוריאה מגיע, מוכן להיפגש איתו, הוא מוכן להיפגש איתו, רק כי הוא מעריך את העוצמה של טראמפ. לגבי מה שהיה באירופה, טראמפ אומר לאירופאים בעצם, מצד אחד אני מממן את ההגנה שלכם, אמריקאים משלמים הרבה כסף על זה, מצד שני אתם עושים לי מכסים גבוהים ואני יוצא פרייר מולכם. אני מפסיק את החגיגה כי אני נשיא אמריקאי שדואג לאמריקאים. יכולים כולם לדבר עד מחר, טראמפ בינתיים במגמת עלייה, גם בסקרים בארצות הברית התמיכה שלו עולה, גם הכלכלה בארצות הברית עולה, עד כה יפה מאוד. כן, נחכה להישג הבא של הנשיא טראמפ.